תורת הקבלה מלמדת שהדיבור יוצר מציאות. כלומר, לא כפי שאנחנו סבורים במבט שטחי ורדוד, שאם אני מדבר לא עשיתי שום דבר. אם יצרתי, הרסתי בניין, בניתי משהו, עשיתי משהו. דיברתי, לא עשיתי שום דבר. זה לא נכון. הדיבור יוצר מציאות. כתוב בפסוק, ואשים דבריי בפיך לנטוע שמיים ולסעוד ארץ. והאמת היא שמחקרים עכשוויים מוכיחים שהדיבור אכן יוצר מציאות. גלי הקול יוצרים מציאות. יש מחקר מפורסם של החוקר היפני דוקטור אמוטו מסארו, שמוכיח שכאשר האדם מדבר ויש מים באזור, לוקחים את המים האלה, מטפטפים, טיפות קטנות, מקפיאים למשך 3 שעות בטמפרטורה של 25 מעלות מתחת לאפס. כשמתבוננים בהגדלה לאחר 3 שעות, מתברר שיש הבדל גדול בין טיפות מים שנחשפו לדיבורים חיוביים לבין טיפות מים שנחשפו לדיבורים שליליים. טיפות מים שנחשפו למילים כמו אני אוהב אותך, אני מעריך את מה שעשית. הצורה היא צורת קריסטל יפהפייה, מאוד מרשימה. או תודה רבה, גם היא יוצרת צורה נפלאה. לעומת זאת, מילים אתה מכוער יוצרות צורות מכוערות ודוחות. וכן הלאה, כל מילה שלילית כלפי הזולת גורמת למים, למולקולות של המים להתקלקל. כך אין מנוס מלהסביר שזה מה שקורה למים. באופן שכאשר מקפיאים את המים האלה, המולקולות מצטרפות בצורה שלילית לעומת צורת קריסטל יפהפייה, הרמונית, על ידי הדיבור החיובי. ביהדות ידוע, כשקונים בית חדש, עורכים חנוכת הבית, לאו דווקא קונים, מועדין סוחרים, כשנכנסים לגור בבית חדש, עורכים חנוכת הבית. מה זה חנוכת הבית? מדברים. קוראים מעט משניות, מעט זוהר, מביאים 10 מעל גלבר מצווה. על פי תורת הסוד, הבית הזה כעת מתוהר יותר, שמור יותר, מוגן יותר, מואר יותר, אף על פי שבמבט רגיל בעיני בשר הוא נראה אותו דבר. אדם שחולם חלום, אומר הזוהר, יספר את החלום לאחד מאוהביו כדי שיפתור לו לטובה, מכיוון שהחלום יוצר מציאות. תפילה. יש מחקרים שמראים שכאשר האדם מתפלל, התפילה פועלת. לא תמיד רואים את התוצאה מיד, אבל התפילה פועלת. חכמי הסוד מסבירים שתפילה יכולה להישאר לשנים ולהשפיע בעוד שנים ולדורות הבאים. אין תפילה שחוזרת ריקם. המחקרים לא הגיעו לרבדים כאלה, אבל כאשר לקחו 2 קבוצות של חולים או של נשים שהיו בטיפולי הפריה, על הקבוצה הזו התפללו ועל הקבוצה השנייה לא התפללו, לאחר מכן התברר שאותה קבוצה שהתפללו עליה החלימה מהמחלות שהיו להן. אותם חולים בקבוצה שהתפללו עליה החלימו באחוזים שמבחינה הסתברותית סטטיסטית אי אפשר לייחס את הדבר למקריות ביחס למה שקרה בקבוצה השנייה. כך גם אותן נשים שנפקדו לאחר תפילה. כלומר, לדיבור יש מציאות, לכן חובה על האדם לפקח על דיבורו, להשגיח על דיבור חיובי, דיבור טוב, ואז רואים גם את הפירות ואת התוצאות.